היה לי איזה בעיה רפואית, שהסתבך לי איזה משהו. התקשרתי רבי אליהו, אמרתי לו, רבי אליהו, תעשה לי טובה. תעשה עליי תפילות גדולות מאוד. אני אומר לו, הרב, מה קרה? הוא אומר לי, לא עלינו ולא עליכם, גילו לו את המחלה בלבלב, הרופאים לא נותנים לו סיכוי, הוא לא יודע מה לעשות. הוא אומר לי, רבי אליהו, אני יודע שאתה קשור לצדיקים, יש לך פעילות בכל קברי הצדיקים, מה עושים? כך מארץ לארץ, מקבר לקבר, מנר לנר. הוא מצלם לי נרות ואומר לי, הנה זה לרפואה שלמה של רבי שמעון בן סוליקה. בלי להתמהמה יותר מדי, עליתי על הרכב באמצע הלילה, הגעתי עד לכאן, לכפר עילבון, כפר ערבי בצפון. עשיתי לו פה את סגולת חיי הנרות של 40 יום. אני רוצה להגיד לכם, לפני יום ה-40 הוא התקשר אליי, אומר לי, רבי אליהו, כל מחלה נעלמה. וזה בזכות הסגולה פה על הציון של רבי מתיה בן חרש, היה אש, שהוא יכול לשרוף כל דבר בשמיים, כל מקטרג, וזה מה שקרה פה. ומניסים מעל הטבע, רבותיי, כל מי שהתחבר פה עם נר לצדיק, זה מתחבר לניסים וישועות.